היי חברים, מה נשמע? כאן זהבה מכיצד לגשת לשיווק ברשת. מה שרציתי לספר לכם זה מה שקרה לי אתמול. אתמול יצאתי לאיזה מקום וראיתי מכונית, ועל המכונית היה כתוב כסף כן גדל על העצים, ומספר טלפון. חשבתי לעצמי, כסף גדל על העצים? וואלה, זה נכון, כסף כן גדל על העצים, באמת הוא גדל על העצים. אז למה בעצם, למה אתם חושבים שאף אחד לא מצליח לקטוף אותו? למה יש כסף על העצים וכולם נשארים עם כל כך הרבה חוסר בזה? כל כך הרבה חוסר בכסף, אף אחד לא מצליח להגיע לזה. אז אני אגלה לכם את התשובה. התשובה היא שבשביל לקטוף פרי מהעץ צריך סולם. העץ הוא גבוה, בשביל להצליח לקטוף את הפרי צריך סולם. וגם פה, בשביל להצליח לקטוף את העסק חייב סולם. בלי סולם זה לא ילך. אז מה הסולם? מה הסולם שדרכו אפשר לעלות לעץ ולקטוף את הכסף? בואו אני אגלה לכם סוד. הסולם זה ללמוד. פשוט ללמוד. ללמוד ועוד ללמוד ועוד ללמוד. כל קורס שניקח, כל משהו שנלמד, כל דבר שנשקיע בלימוד, זה עוד שלב ועוד שלב ועוד שלב שמקרב אותנו לעץ לקטוף את ההצלחה. וזה מה שקרה לי. גם אני הייתי למטה, ראיתי שיש כסף, יש פוטנציאל, אפשר להצליח. אז למה לא מצליחים? פשוט צריך ללמוד. לקחתי קורס ועוד קורס ועוד קורס, ופתאום זה התחיל לרוץ. פתאום העסק התחיל לרוץ, פתאום אנשים התחילו לפנות אליי. פתאום זה קרה. מה שאני מציעה לכם זה כל בן אדם שבאמת רוצה להגיע לעץ ולקטוף את הכסף, שיכנס ללינק כאן על המסך וירכוש קורס ויתחיל ללמוד, וירכוש עוד קורס ויתחיל ללמוד, ומי שיעשה את זה יוכל להצליח להגיע לכסף. חבריה, אני מאחלת לכם בהצלחה, לימוד נעים, ונתראה בסרטונים הבאים. ביי.